רבי נחמן לקח את השכל הכי גדול וקרא לו אמונה. אבל האמונה מדכה את החיפוש. כן, בסדר, זה ככה, טוב, אני מאמינה שזה ככה. נכון, האמונה מדכאת את החיפוש, וטוב שכך. אני חושב שצריך לחפש, אם את מאמינה, את לא צריכה לחפש. בעיה שאת לא מצליחה להאמין. האמונה לא נותנת לי ידיעה מוחלטת. את לא מאמינה באמת. כי את לא מאמינה באמת, יפה. כי האמונה שלך לא שלמה. אבל למה אני צריכה אמונה שלמה, אם אני רוצה באמת לדעת את זה? קודם כל, בואי לא נעבור נושא, אני מסביר משהו אחד. רבי נחמן שאמר אמונה, התכוון לומר, השכל שיש מעל השכל. זה הכל. זה הכל. אוקיי, נו, והשכל שיש מעל השכל, מה זה ייתן לי? כלום. לא משנה, מה עכשיו משנה מה זה ייתן לך? לא, לא, זה מעניין אותי, אני אגיד לך למה, אני אומרים, כאילו, מעל הדעת, אבל כאילו, רבי נחמן אומר, בן אדם כאילו צריך לדעת את הדברים בצורה מוחלטת, לא להאמין. באמת, איפה הוא אמר את זה? איפה הוא אמר את זה? איפה הרב אומר את זה? איפה? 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 נכון, נכון, די אלוקיך. ובמורה נבחים. באמת, איפה? איזה פרק? אתה לא זוכר, אז אתה סתם מצטט. אני עכשיו פותח, אז אתה לא יודע, אז למה אתה אומר שהוא אמר את זה? לא, אני יודע שהוא אומר את זה, אבל איפה אבל? אז גם היא תגיד, דן שומר את זה, לא יודעת איפה. לא, אני לא יודעת אם הוא אמר את זה, אבל כאילו כתוב דן לוקח, וזה כאילו... מה זה משנה? נו, תמשיך, יאללה. כן, אבל כאילו, מה העניין עם האמונה? כי אני בטוחה שהוא לא מתכוון לאמונה כמו של דתיים מתכוונים. מה מהות השאלה שלך? מה את מנסה להגיד? אתה יודעת למה הוא מקורי שהוא אמר לי? אמרתי לך, אמונה פירושו השכל הכי גדול שיש. למה הוא קרא לזה אמונה? למה הוא לא קרא לזה שכל? אוקיי. כי לא מבינים את זה, אז קוראים לזה אמונה. נגיד, נגיד שאני אומר לך, נגיד שאני אומר לך, נגיד שאני אומר לך, את רוצה... למה להאמין במשהו שמלכתחילה ירחיק אותי מהידיעה? למה להאמין במשהו שמלכתחילה ירחיק אותי מהידיעה? למה אני צריכה להאמין? לא רוצה, כי אני רוצה לדעת. אני מבין מה את אומרת, את מפספסת משהו. אוקיי. אם הוא יאמר לך, תאמיני באמונה רגילה, מה שאנשים קוראים לזה אמונה, זה באמת מרחיק אותך מהידיעה. נניח זה מרחיק אותך, רק אני אסביר לך למה אמונה בכלל מקרבת אותך לידיעה. אבל זה מרחיק, אבל הוא לא אמר לך, תאמין באמונה רגילה, הוא התכוון להגיד, תאמין בגדול ביותר. הוא אמר, אתה צריך להאמין שאין הבדל בין יש לאין. עכשיו, איך אתה יכול להאמין בזה? זה לא הגיוני בכלל, זה הדבר הכי קשה זה להאמין בזה, אי אפשר להאמין בזה, זה לא הגיוני, זה לא נכנס בשכל, זה לא במוח, אי אפשר לתפוס את זה בכלל. ולמה צריכים להאמין? אפשר לבדוק. למה להאמין? אבל איך תבדקי? בשכל. השכל אומר לך שיש הבדל בין יש לאין, אז איך תבדקי? איך תבדקי? זה התפיסה של המטריקס? רגע, רגע, לא, אין מטריקס. תסבירי לי, את הבנת מה אני אמרתי? מה אגיד לך? תבדוק, מה אגיד לך? תבדוק בשכל? אבל איך תבדוק בשכל? איך אתה יכול לבדוק בשכל? איפה זה כתוב? בליקוטי מורן בחלק א' בתורה סמך ד' רבי נחמן מסביר פה שיש שאלה מסוימת לגבי החלל הפנוי שאי אפשר להבין אותה כי צריך לומר בו שני הפכים יש ואין כי החלל הפנוי זה על ידי צמצום ואין שם מלאות ומצד שני בוודאי יש שם מלאות מצד אחד ברור שיש פה ספר מצד שני, ההיגיון אומר שלא יכול להיות שיש פה ספר, כי הספר עשוי במציאות, ולא יכול להיות משהו שהוא לא המציאות, אז איך יש פה ספר? יש ואין. צד, ועד הנה ספר, יש ספר. צד שני, זאת אומרת, אבל לא יכול להיות שיהיה פה ספר. למה לא יכול להיות שיש פה ספר? הספר במה עשוי? במציאות. מה מהווה אותה? המציאות. ויכול להיות משהו שהמציאות לא מהווה אותו? לא, המציאות היא בתוך כל דבר. אז אם המציאות היא בתוך כל דבר, איך יש מקום לספר? אם המציאות נמצאת בכל מקום, איך יש משהו שהוא לא המציאות? זה קשור למה שהוא דיבר בהתחלה. מה? וגם וגם, כאילו. מצד שני, מצד שני, לא יכול להיות שיש פה רק מציאות. כי כדי להגיד יש פה מציאות, צריך שיהיה פה ההפך. את מרגישה שאת קיימת? כן. אבל את אומרת, איך יכול להיות שאני קיימת? הרי לא מקיימת, היא המציאות, ולא יכול להיות משהו שהוא לא המציאות, אז איך אני לא המציאות? עכשיו, יש פה את השאלה של היש והאין. רבי נחמן אמר שעל השאלה הזאת אין תשובה. אין תשובה, אבל מצד האמת, הוא אומר, יש כמה מבוכות וקושיות אצל החוקרים, שבאמת אינם שום חוכמה, זה בכלל לא שאלה, אבל קושיות בטלים מעיקר, השאלה בכלל לא נכונה,
מחמת שאין בשכל האנושי להשוואה, מחמת שהשכל שלך לא יכול להבין את זה. השכל מאמין שיש הבדל בין יש לאין, אז בגלל שהוא מאמין שיש הבדל, הוא לא מצליח להבין איך זה יכול להיות. אם יש הבדל בין יש לאין, אז איך יכול להיות שגם אני בטוח שיש פה עת, וגם אני יכול להבין בשכל שאין פה עת, איך זה יכול להיות? אומר, על ידי זה נדמים לחוכמות וקושיות, ולכן נראה לך שיש פה איזו שאלה גדולה. ובאמת אי אפשר ליישב את הקושיות האלה, כי אלה קושיות באים לחלל הפנוי, ואין שם שכל. ואין שום תשובה על האפיקורסות הזאת, אבל ישראל על ידי אמונה עוברים על כל החוכמות, כי הם מאמינים בלי שום חקירה וחוכמה, רק באמונה שלמה. הם מאמינים שהשם יתברך ממלא כל עלמין, מסובב כל עלמין. הם מאמינים שזה גם יש וגם אין, למרות שזה לא הגיוני. זה הכל. אתה מכיר את תיאוריית הפליקר? כן. כן. מה הייתה? אני גם רוצה להגיד. מה זה משנה עכשיו? זה כן משנה. תקשיבו, אני מסביר משהו פשוט. בשפה של רבי נחמן, אמונה פירושו, הבנה שאין הבדל בין יש לאין. זה הכל. אין משמעות אבל, שהרבה שכלים, הרבה אנשים יגידו שהעת קיים, אבל אין משמעות לזה. מבחינתך אין משמעות. למה? כי אתה לא יודע שהרבה אנשים אומרים, אתה מאמין שהרבה אנשים אומרים. דבר נוסף, אז לא הרבה אנשים אומרים. כל העברים לא ראו את השמש, זה אומר שאין שמש. כל מי שחי במערה לא ראה שיש מחוץ בחוץ אור, זה אומר שאין אור. כל הניסים, נגיד, שבני ישראל ראו, אז לא בהכרח שהיה, כאילו, משהו קיים. נניח שראו הזמן ראו, מה עכשיו קשור? לא, אני אומר, נגיד, אנשים ראו ניסים, נגיד היה, נגיד, בעיה, קריאת ים סוף וכולי. היה הכל, אז. אז מה המשמעות של זה? שכל האמונה שלהם היא כאילו... לא, זה לא... הייתה רעידת אדמה לאחרונה, מה המשמעות של זה? ראית פתאום מהאדמה יצאה אש. ראית איזה נס היה? זה האלים כעסו על תושבי המקום בגלל שהם... זה... מה זה אומר? לא, אני נגיד... נגיד היום אתה תראה משהו כמו חצייה של ים לשניים, אוקיי? אז מה זה אומר? אז זה אומר שאו שלא ראיתי אותו, אבל שחוקה פיזיקה שלי לא נכונים. זה האפשרות, תן עוד אפשרות שלישית. או שחוקה פיזיקה שאני חושב, וזה נוגד את חוקה הפיזיקה, נכון? אחרת זה לא נס, נכון? אז או שזה תואם את חוקה הפיזיקה, ואז אני לא מבין את האירוע. או שלא ראיתי אותו והעיניים רק דמיינתי, או שחוקה פיזיקה שלא נכונים, ויש חוק שלישי שאומר שיש מצבים מסוימים שככה וככה וככה, וזה הכל. אז זה אפשרויות, אתה יכול? מה זה אפשרויות? מלא, אפשרות שכל הרעיון שאתה אומר, שאתה מתבסס, בעצם על זה שיש חוקי פיזיקה, לא רואה נכון. נכון, מה שאין חוקי פיזיקה בכלל. זה מה שאמרתי, זה נכלל בחוקי פיזיקה לא נכונים. כן, אבל אני אומר שחוקי פיזיקה לא נכונים, אתה יכול להגיד... חוקי פיזיקה אין להם שום משמעות, כי אתה בסדר גודל אומר מה המציאות, בוא נגיד שזה חוק. אולי זה לא חוק בכלל, אולי זה סתם אקראי. לא נכון, אתה יכול שזה אקראי הכל. אבל שומע גם, יכול להיות שזה לא אקראי. יכול להיות שיש איזה משהו מעל, שהוא מכיר, אתה לא מכיר. נו, נניח, אז מה זה אומר כל הסיפור הזה? מה זה אומר? בוא נדבר על זה בנפרד. הלאה, את הבנת? למה האמת צריכה מניפולציה כזאת? מה? למה האמת צריכה מניפולציה כזאת? אם יש ואין הבדל, אז כאילו, למה צריכים אמונה? מי צריך אמונה? כאילו, שאומר תאמין. אני מסביר לך עוד פעם, כשרבי נחמן אמר להאמין... זה מניפולציה. מה מניפולציה? נכון, מניפולציה. מה הבא במניפולציה? אבל למה האמת צריכה מניפולציה? האמת כאילו... לא צריכה מניפולציה. משוגע בבית משוגעים, הוא צריך מניפולציה כדי להיות חכם. למה? זה ככה. תחפש את זה. למה צריך להאמין? כאילו, תבדוק את זה. מה האמת? לא הבנתי את הקטע של האמת. למה אני צריכה להאמין? את לא צריכה להאמין. אז למה הוא אומר את זה? את חושבת שלהאמין יותר קל מלהבין? מה הבעיה ב... אני לא מבין, מה אכפת לך? אם תצליחי להאמין או תצליחי להבין זה אותו דבר, רק תצליחי אחד מהם. אם תאמיני בלב שלם, זה בדיוק כמו שהבנת, זה אותו דבר. אבל מצד אחד, כאילו, האמונה זה משהו שהוא מרחיק אותי מלהבין את הדברים כמו שהם. מה שמרחיק אותך זה לא האמונה. מה שמרחיק אותך שזה לא עד הסוף. אם תחליטי שאת מאמינה היום, אני לא מבינה כלום, רק מאמינה. נגמר הבעיה. מהיום אני לא מאמינה, רק מבינה. הבעיה שאת לא החלטת אם את רוצה להאמין או להבין, זה הבעיה. מה רע בלהאמין? את רוצה להאמין, תאמיני, רוצה להבין, תביני, רק תבחרי צד. מה זה נותן? לא הבנתי, מה זה נותן להם? עכשיו אני נותן פה נאום. אני עכשיו נותן פה נאום. נאום.
לא, כל שוב. עכשיו את אומרת, אני רוצה להבין את מה שאליעד אומר. עכשיו, את לא מבינה אותי עד הסוף, אז את אומרת, טוב, זה לא משנה, לא חייבים להבין עד הסוף, אפשר להאמין שזה נכון, נגיד. אז תחליט, אם אפשר להאמין שזה נכון, אז למה את בכלל צריכה להבין מנה כתחילה, תגיד, אני מאמינה שזה נכון, וזהו. אז בשביל זה, מה הקשר אמונה? אז אתה מבין, זה עוד יותר כאילו מוכיח את זה. מה הקשר אמונה? לא הבנתי את זה. אני עכשיו לא מבינה את מה, מה הוא מדבר שם, למה אני צריכה אמונה. טוב, עכשיו אני אתן לך זווית חשיבה נוספת. אמרתי שזה מעל הספר שלי כדי להבין משהו, זה צריך כאילו... עכשיו אני אתן זווית חשיבה נוספת. עכשיו אני אתן זווית חשיבה נוספת. לפעמים אתה רוצה להגיד למישהו, תבדוק משהו. אם תגיד לו תבדוק, הוא לא יבדוק. מה אתה עושה? אתה אומר לו, תאמין בזה. אז הוא מנסה להאמין בראש, הוא לא מצליח, אז הוא הולך לבדוק. מסביר עוד פעם? למי שחרר בספקות, למי שמאמין. למה? בגלל שאתה מאמין, אתה לא באמת יודע, אז אתה גם מספק. להאמין זה לא 100%. להאמין זה ספק. אומר לך, תאמין, אני נגיד, אומר לך, תאמין שמשהו מסוים, ואתה מנסה ואתה לא מצליח, לא מצליח, לא מצליח. אתה אומר, רגע, אני חייב לבדוק, מה האמת, מה האמת, מה האמת. יפה, שוב באמונה, זה אומר, זה צריך להיות בספק הכי גדול. תהיה באמונה הכי גדולה, כאילו. הוא בא לאנשים שלו, הוא בא לאנשים שלו. אם הוא אמר להם, תבדקו, הם יגידו מה, אין לי כוח, הוא אמר, תאמין. מה עכשיו אני מאמין? ואז הוא ראה שהוא לא מצליח להאמין, אז אני חייב לבדוק. יפה, אז האמונה היא הספק, כאילו, זה מה שמביא אותו לספק הכי גדול, האמונה. בדיוק, אם אני אומר לך תאמין במשהו לא הגיוני, זה מכניס אותך ללופ עם עצמך. זה לא משנה, הכל מוביל לאותו מקום. ומה המקום אחר רבי נחמן אמר? אמונה התקריאת, קד התחבר באמת. אמונה נקראת רק שזה אמת. אמונה זה רק שזה באמת, רק שזה באמת ככה זה אמונה. איך אמונה נקראת? רק שזה ככה. מסבך אותו עוד יותר, מה זה אמת? איך זה אמונה? רק שזה אמת. רק שזה אמת. אמונה נקראת, רק שזה אמת. כן. באמת זה אמונה. היה צדק אזור מותניו ואמונה חלציו. אז שואלים, גם צדק וגם אמונה זה אותו דבר, אז אומרים לו, צדק זה סתם, אבל כשזה באמת זה אמונה. אתה יודע מי זה אמונה? מה? אתה יודע מי זה אמונה? על איזה נאמר? על המשיח. זה באמת, זה אמונה. זאת אומרת שזה באמת, זה ספק גם. אה? יכול שזה באמת. פה לא בחידוני תנ"ך. מסביר לך, אמונה שלמה זה רק כשהיא אמיתית. אם אתה מבין בדבר שהוא לא אמת, זה גם לא נחשב לאמונה. או במילים אחרות, צריך לברר את האמת. זה מוביל אותו לופ.